צהריים טובים לכולם, בוקר צהריים. אנחנו נדבר היום בחלק הקצר שיש לנו על סימום ומגדר. הכנסתי לעשרות מחקרים לקראת ההרצאה הזאת, וזה פשוט מדהים שהדברים האלה חוזרים על עצמם כל הזמן, גם בהרצאות שאני עושה עם בני נוער, בבתי ספר וגם בוועד האולימפי לפרקים. ומה שמדהים, ושאני מתחיל, ודיברה על זה גם נטה ולפני זה, רמת הבורות שיש אצל בני נוער היא לא נתפסת בכלל. ברמה של מה קורה שמשתמשים בחומרים, מה ההשלכות האתיות מזה וכל הדברים שמסביב, והחלק של ההסברתי הוא כמובן משמעותי מאוד, ונדבר על זה עוד מעט, על המשמעויות של הדברים האלה. אז אני אכנס קודם לנושא של בני נוער, כי זה מאוד אקוטי, ודור העתיד הוא כמובן, אנחנו מדברים על בני נוער, דבר מאוד מאוד חשוב, ושמסתכלים על מחקרים, בייחוד גם נתונים שראיתי של ה-FDA, האמריקאי, שלא פרסמתי אותם פה, אבל רואים שהבני נוער משתמשים, ומשתמשים גם לא מעט. גם ספורטאים וגם כאלה שהם לא ספורטאים. ההיבט האסתטי, החיצוני, הוא נעשה פשוט מטורף. כלומר, בשביל להפחית במשקל, בשביל להגיע למצב כזה או אחר אסתטי, זה פשוט לא יאמן מה הם מוכנים לעשות, ולהשפיע עליהם זה קל מאוד. קל מאוד להשפיע עליהם, ואני רוצה להגיד לכם שזה פשוט סכנה, כי אני לבד מכיר מקרובים, מחברים של בני משפחה וכולי, זה שקל מאוד למכור סטרואידים אנבוליים, שזה אולי הסם הכי פופולרי, הכי שכיח בשימוש אצל בני נוער, קל מאוד למכור ולהגיע לאחוז משתמשים מאוד גדול, בייחוד במועדוני כושר. אז מה שאנחנו רואים שהבנים מובילים פה, כמובן גם בנתונים של ה-FDA, במחקר שראיתי וגם בנתון הזה, מובילים בשימוש בחומרים, אבל מה שמאוד מעניין, שמשתמשים בחומרים, בסטרואידים אנבוליים, יש איזה דברים נלווים, עוד חומרים נוספים שמשתמשים בזה. כלומר, זה מעלה את המספר המשתמשים בחומרים נוספים, גם בסמים נוספים, לרבות קוקאין, בסמים נוספים שלא רק סטרואידים אנבוליים, כלומר, הם נכנסים לעולם הזה, ולא רק בהיבט של שימוש בסטרואידים, מהשימוש בסיבות שלהם, אלא דברים נוספים. אתם רואים פה למטה, תרופות להזרקה, אלכוהול, מריחואנה, סיגריות, כל הדברים האלה נוספים לכל השימוש בחומרים, בייחוד בסטרואידים האנבוליים. הנושא של המשתמשים ומשתמשות בכלל, באופן כללי גברים, כמו שאמרתי, משתמשים יותר, תרופות באופן כללי נעשה בהם שימוש משמעותי יותר, ופה הבורות בקהל הרחב היא לא כמו אצל ספורטאים, הבורות היא עוד יותר גדולה, והם לא מבינים את המשמעויות של שימוש בתרופות, פשוט לא מבינים מה זה עושה, חלק מהדברים גם הם בלתי הפיכים, תכף נדבר על זה בהמשך. יש התמכרויות, אני מכיר חלק מהם אישית גם כן, שאנשים מתמכרים, לאו דווקא פיזיולוגית, פסיכולוגית, לא יכולים להפסיק, לא יכולים להפסיק, וההיבט האסתטי פשוט גורם לזה לשימוש קבוע, כל הזמן אי אפשר להפסיק. ואגב, שמפסיקים להשתמש, אתה כמו בלון שמפנצ'רים אותו. היית בגודל כזה, מהר מאוד, תוך חודשיים, שלושה, הופ, אתה נעשה עם אטרופיה שרירית, עם פידבקים שכבר לא מקבל אותם כנראה, אתה מסתכל במראה, אתה לא אוהב מה שאתה רואה, הבגדים גדולים עליך, כל הדברים המשפיעים מאוד מבחינה פסיכולוגית, זה טראומה לא קטנה לאותם אלה שעשו שימוש, וכמובן יוצרים גם תלות בחומר, תראו פה את התופעה הזאת, תלות בחומר, גם בהיבט של המוח והגוף של האדם שמתרגל כבר לשימוש בחומרים באופן אובססיבי. ומה הבעיה בשימוש בחומרים אצל בני נוער וגם אצל ספורטאים? אתה כל הזמן צריך לעלות רמה, להשתפר, לעלות עוד רמה, עוד רמה של חומר. יותר חומרים כבדים, כמויות של חומרים, יש לזה גם משמעויות כספיות לא נורמליות. אני פוגש בני נוער שחלק משתמשים, זה פשוט כואב לי על ההורים, זה פשוט אי אפשר להסביר את זה, מי שלא יודע, שימוש בחומרים זה אלפי שקלים שמשיגים את זה בצורה לא חוקית, וזה לא דרך מרשם רופא, יש איזה משמעויות בנוסף לבריאותיות, גם כלכליות, גם חברתיות, גם אתיות, יש הרבה דברים מעבר לנושא של בוא נשתמש וזה כן מותר או לא מותר, יש איזה השלכות הרבה יותר משמעותיות. עוד משהו על הבני נוער, זה בן דווקא של חבר קרוב שהוא בן 16 ולא התפתח כמו כולם, בן 16, והוא טיפוס אקטומורפי מבחינת הטיפ, המבנה גוף שלו, וזה מתסכל אותו מאוד, של כל הבנים בכיתה שם, כולם בחדר כושר וכולם מפותחים, והוא נשאר כזה שחיף כזה, למרות שהוא קרוב למטר 90. הילד הזה התחיל להשתמש בסטרואידים אנבוליים לפני שנה,
כבר התחילה להתפתח אתו רקמת שעת, פנומסטיה, שזה מאוד שכיח אצל גברים שמשתמשים בסטרואידים אנבוליים, והתסכול מאוד גדול, ומה שהכי מתסכל מבחינתו, שהוא גם לא התפתח כמו שהוא רוצה להתפתח. התזונה לא כמו שצריך, האימון כמו שצריך, והנזקים כבר התחילו כמובן בעקבות השימוש הלא הגיוני הזה, שההורים כמובן לא יודעים איזה שום דבר, כלומר הדברים קורים באופן מאוד מאוד משמעותי ושכיח. דברים נוספים שאנחנו נדבר עליהם כאן, זה הנושא הזה של ההפרעות נפשיות, מאוד שכיח אצל אלה שעושים שימוש בחומרים, הם לא מודעים לזה, אצל נשים זה היה יותר מאשר אצל גברים, אפרופו מגדר, נשים חשופות לזה יותר מבחינת הפרעות נפשיות, דימוי עצמי נמוך ובעיות כאלה ואחרות, אז כל איזה סימפטומים דיכאוניים, היפומניה וכל מיני בעיות פסיכיאטריות, מאוד שכיח, או יותר שכיח אצל נשים לעומת אצל הגברים, אצל הגברים יש בעיות אחרות, תכף נעלה על זה בשקף אחר, אבל הגמילה מזה, מהדברים האלה, היא לא פשוטה בכלל, לא פשוטה, זה התמכרות, לא בדיוק פיזיולוגית, כמו סתמים אחרים, אבל פסיכולוגית מאוד קשה, ויש כאלה שיקחו איזה שנים, גם שיפסיקו להתחרות, ימשיכו וישתמשו בזה שנים, לפעמים עד גיל מבוגר, ממש. דבר נוסף, זה נושא של השפעה רפואית, שמדברים על כאלה שמשתמשים בסטרואידים האנבוליים, בכוונה אני ביקרתי סטרואידים האנבוליים, היה לי, נראה לי יותר חשוב, לא נכנסתי לגרס, לא נכנסתי לדברים נוספים, יש לנו סך הכל 20 דקות, אבל רואים ש76% מהמשתמשות במחקר הזה, יש להם גם איזו השפעה רפואית כלשהי, יש איזו בעיה רפואית מסוימת, שזה דרמטי, אוקיי? תחשבו שזה דרמטי, 76% יש איזושהי כבר בעיה מסוימת רפואית בנוסף, וכמובן תסמונות פסיכיאטריות, אגב, שגם אצל המשתמשות וגם אצל לא משתמשות, ברגע שהם הפסיקו, זה כבר היה אותו דבר, אלה שהשתמשו לעומת אלה שלא השתמשו, אבל יש הרבה מאוד השלכות בריאותיות. דוגמה, בחורה מאוד נחמדה ב-2009, תראו מה קרה איתה ב-2014, יש כאלה בלי סוף תמונות שאני יכול להראות לכם, אם אצל הגברים זה יותר אקוטי, מצאתי גם גברים, אבל זה לא נכנסתי בשקף פשוט, עם הגברים. אנשים זה פשוט נכנס, אז שמתי את זה ככה מבחינה אסתטית, הצליח להיכנס, הגברים זה פשוט שקף אחר. והעיסוק האובססיבי בגוף, דיסומורפיה שרירית, זה קורה אצל בני נוער, זה קורה אצל מבוגרים, זה קורה אצל נשים, תראו מה קורה באינסטגרם, מה קורה בפייסבוק, כל היום תמונות, כל הזמן מסלפי, כל הזמן עם הבגדים, התעסקות אובססיבית, והחומרים עוד יותר מעודדים את זה, השימוש בחומרים עוד יותר מעודדים, עוד יותר הפחתה באחוזי שומן, וזה פשוט מלחמה, מי יותר מוריד אחוזי שומן, פה מסת שריר, פה הבייספס 40 סנטימטר או 35, אין לכם מושג איזה תעשייה זאת של אחד עם השני שמתעסקים בנושא של הדיסומורפיה השרירית, היא מאוד מאוד שכיחה מה שקורה אצל אנורקסים, שמסתכלים במראה ורואים משהו אחר לגמרי, אוקיי? אנחנו נדבר על זה עוד דקה על הדיסומורפיה השרירית. דבר מאוד עצוב שראיתי בהרבה מאוד מחקרים לקראת ההרצאה הזאת, זה הנושא של האלימות. האלימות ששימוש בחומרים היא הרבה יותר שכיחה אצל הגברים לעומת הנשים. כלומר, גברים לעומת נשים, זה לא נשים לעומת גברים. כלומר, אלה שנמצאת עם בני זוג, והגברים עושים שימוש בחומר סטרואידים אנבוליים, לא קשור אם זה ספורטאים הישגיים, לא קשור אם זה מפתחי גוף, בכל הוורסיות, בכל המישורים, האלימות משמעותית. ואלימות מילולית ואלימות פיזית. האלימות פיזית זה ברמה כבר שבאמת הרבה מאוד נכנסו גם לכלא בעקבות זה, בייחוד בארצות הברית, היה נתונים מאוד מאוד משמעותיים בעקבות זה. בספורטאי כוח שמשתמשים באופן משמעותי יותר, ספורטאי כוח, אתלטיקה קלה, ריצות 100 מטר וכולי, שם הנושא של האלימות היא הייתה הרבה יותר משמעותית, וזה אלימות כלפי בת הזוג, וחשוב להביא את זה בחשבון גם, כי זה עושה שינוי מאוד משמעותי בהיבט ההתנהגותי. נושא של דיסומורפיה, נושא של, כמו מה שהזכרתי, אצל נשים לעומת גברים, היא יותר משמעותית, רואים את זה הרבה יותר, ואתם צריכים להיות גם שפה עובדים בני נוער, ויש פה שעובדים בני נוער, זה דבר שצריך לדבר עליו, צריך לדבר עליו, אני בארצות בני נוער מדבר על זה גם כן, על הנושא, על המשמעויות של הדברים האלה, כי הם נכנסים לאיזשהו רכבת, רכבת מהירה שדוהרת, והם לא עוצרים, לא עוצרים אף פעם. והאובססיה הזאת היא לאכול ולרד במשקל, בנות מפסיקות עם המחזור החודשי, יש הרבה מאוד בעיות גם אחרות פיזיולוגיות ובעיות אור, ומאוד אקוטי בגיל הזה, בגיל ההתבגרות, שזה גיל מאוד מאוד רגיש. אצל אנשים מן הסתם יותר חיטוב, פחות מסת שריר, אצל הגברים כמה שיותר גודל, יותר משמעותי, יותר חשוב.
אנשים יותר אסתטיקה, פחות הנושא של המסטת שריר, מה שמאוד מאפיין אותם. אגב, מה שראה לבני נוער, לא הזכרתי, זה מחקר שראיתי דווקא שעשו באנגליה, ובדקו בני נוער, נתון מדהים, היה לי צמרמורת ששמעתי את הנתון הזה, 25% מהדורך המחקר כמותי שעשו, יקשיבו לסלב או לידוען אחר ולא יקשיבו לרופא. כלומר, המשקל שהם נותנים לסלב, או משקל שהם נותנים למישהו שהם מעריצים, שיגיד להם, תעשה ככה, או אני עשיתי ככה, אני מתאמן ככה, זה כוח עצום. 25%. כלומר, אותם 25% הם יעדיפו לשמוע לאותו אחד, אותו אחד שמעריצים אותו, הזמר, או מי שזה לא יהיה, לעומת איש מקצוע כזה או אחר. כלומר, יש לזה כזה משקל שהם נותנים לאותו ידוען שמעריצים אותו ברמה כזאת גבוהה. סיכום, בוא נעשה רק סיכום של ארבע דקות, שלא נדע, אז ארבע דקות, נעשה לסיים. אחוז המשתמשים באופן כללי בסטרואידים, כי פה מיקדתי יותר את ההרצאה, גברים משמעותית יותר לעומת נשים, אלימות ואגרסיביות מכל הבחינות, גם כן גברים מובילים לעומת נשים, בסופו של דבר נשים כנראה באמת המין החזק, כל הפרמטרים כנראה הן לוקחות אותנו, גם פה מצב באמת נשים פחות משמעותית, משמעותית פחות משתמשות, דיסומורפיה, יותר נשים לעומת הגברים, ובעיקר באתלטיקה ובפיתוח גוף תחרותי, כלומר כל המקצועות הכוח והמקצועות האנאירוביות, האנורקסיה והפרעות אכילה קיים בשני המינים, גם אצל גברים יש, הפרעות אכילה, בעיות משמעותיות בנושא של התעסקות עם הגוף, ואצל נשים אבל זה עדיין יותר משמעותי, נשים חוות את זה יותר לעומת הגברים, חשק מיני, מה לעשות, זה לא אותו דבר בשני המינים, אצל הגברים יותר משמעותי, יותר אקוטי, הנושא של החשק המיני, מושפע גם מהעלייה בטסטוסטרון באופן מלאכותי, אז כמובן זה חשוב להבין את זה גם כן, מחזור חודשי, אמנוריה בכלל, הפסקת המחזור, הסדירות במחזור, בעיות בפוריות, בכניסה להיריון גם, בצורות כאלה ואחרות במעגלי החיים, אצל אנשים כמובן זה בעייתי וצריך להביא את זה בחשבון, גם ההשפעה על איבר המין אצל גברים זה לא משפיע, אצל נשים זה משפיע מאוד, אוקיי? ודבר נוסף זה נושא של מסת שריר, אצל הגברים היא עולה משמעותית, אצל נשים לא בהכרח, תלוי גם בחומרים ובכל ההתנהלות שלהם, היומיומית שלהם מבחינת האימון, וסוגי חומרים, מה שהזכרתי קודם, נשים משתמשות יותר בחומרים נלווים לעומת הגברים, מה שהזכרתי, סמים נרקוטיים, בתרופות נשים משמעותית משתמשות יותר מהגברים, יש להם נטייה יותר לעשות שימוש בתרופות נוספות וזאת נקודה גם כן חשוב לציין אותה. נושא של הגברים שנעשים יותר נשיים, הנשים נעשות יותר גבריות בצורך העניין, אוקיי? בגלל כל נושא של שימוש בהורמונים וזה שימוש בהורמונים שנעשה על בסיס קבוע ועושה שינוי. סיור יתר בפנים ובגוף זה עצוב מאוד לראות את זה, ממש סיור, נעשות כמו גברים, ממש עם סיור ומתגרחות חלק מהם ועוברות שינוי שלפעמים הוא בלתי הפיך בחלק מהמקרים, שזה כבר שימוש של שנים, מחלות אור, הגברים התכווצות של האשכים, וגברים התפתחות של ג'ינומסטיה, שזה רקמת שד, רק ניתוח יעזור פה, במקרה הזה אני מכיר חמישה כאלה שצריכים לעבור ניתוח, שלושה כבר עברו ניתוח, שניים צריכים לעבור, שניים מהם בני נוער. עצוב לראות את זה, פשוט עצוב לראות את זה משימוש מוגבר וחזה נשי, אתם רואים פה רמות שונות של התופעה הזאת כאן, אצל נשים דווקא הרקמה, הקטנה של רקמת השד. סיכום של הקול, אני לא אכנס לזה עכשיו, אבל משהו מאוד מעניין גם זה השינוי של הקול, אצל נשים הקול משתנה והוא נשאר קבוע, הקול העבד, הקול העבד כמו של גברים, נשאר, הקול נשאר קבוע, כלומר היא הולכת לעשות שינוי לכל החיים ואל הקול, וזה קצת מלחיץ למען העניין. כמו אותם ועד עם הקול הזה, ולא יודע מי שמע את זה פעם, אבל זה לא נעים. אוקיי? ואצל הגברים כמובן אין את הבעיה, אצל הנשים עוברות שינוי גם ברמת הקול. ופה סיכום של השקף, אין לנו זמן לעבור עליו, ונדבר אולי משהו פיקנטי רק על הטרנסג'נדרים. אוקיי? שזה גם כן תופעה מעניינת לצורך העניין, אז אני לא ארחיב עליה כי יש לי חצי דקה, אבל מעניין שיש הבדלים בין נשים שעוברות, עושות שינוי מין לגברים, לעומת גברים שעושים שינוי לנשים. בדיוק ראיתי את זה אתמול בערב, לפני, כבר לא היה לי זמן לשים את זה, לא יכולתי לשים את זה במצגת מבחינה טכנית, אבל נשים שעשו שינוי לגברים, יש להם הרבה יותר סיכונים ובעיות קרדיו-וסקולריות לעומת גברים שעשו שינוי לנשים. אוקיי? מעניין. זאת
עשו זה, בדקו שם גם כן מחקר מאוד מעניין לפני שנתיים אני חושב, או שנה, ועשו שם באמת אנשים לדברים עשו, היה יותר בעייתי, ופה חלקת אחד המפורסמים ביותר, אבא של קרדשיאן, של שפרי קרדשיאן, שעשה אלוף אולימפי, ועשה שינוי כמובן מגבר אלוף אולימפי לאישה, יש איזה כמובן השלכות מאוד משמעותיות. אגב, הבעיה הגדולה ביותר בתוך הנושא הזה, אפרופו תחרויות אולימפיות ולהשתתף, זה רמת הורמונים. כי הרמות הורמונים צריכה להיות מאוזנת, וכל הנושא של התופעה הזאת היא די חדשה בעולם הזה שלנו, וצריך להתייחס לזה כמובן בהתאם, אבל הבעיה היא הורמונלית, בעיקר הורמונלית, ולהגיע למצב שהוא לא יוצר יתרון. כי אגב, גם נשים שעושים שינוי לגברים, הרמת ההורמונים יותר גבוהה מהגברים, לא יכולים להתחרות לצורך העניין. יש להם יתרון אפילו לעומת הגברים מבחינה רמה הורמונלית. תודה רבה, וכאן סיימנו.